חברת הכנסת סתיו שפיר, בוקר טוב לך, גברתי. בוקר טוב. טוב, לפני שנדבר על מפלגת העבודה, בטח את רוצה לברך את השר הגאה הראשון, אמיר אוחנה, שמונה לשר המשפטים? תראה, היינו יכולים מאוד מאוד לשמוח שנבחר שר גאה לראשונה לכהן בתפקיד, אבל מאחר ומדובר בשר שנבחר על ידי חשוד בשוחד, ובשר שדאג להשמיץ בחודשים האחרונים את מערכת המשפט ולצאת נגדה בצורה תקיפה ומכוערת, כולל ביטול מוחלט של כל מה שנעשה למען הקהילה שהוא נשלח לכנסת כדי לייצג, הקהילה הגאה, באמצעות בגץ, ולצערנו לא באמצעות הממשלה, אז אין הרבה במה להתגאות היום. אז את אומרת, את לא קונה את המינוי הזה, זה מה? עצם העובדה ש... לצורך מה הוא מונה, לדעתך? אני אגיד שעצם העובדה שנתניהו ממשיך לעשות מינויים, לפטר, להכניס אנשים לתפקידים בתקופה כזאת, אחרי שהוא נכשל בהקמת ממשלה, זה דבר שמעלה הרבה מאוד שאלות. כן, אבל מצד שני, אני לא רואה את היועץ המשפטי מתנפל עליו, ולכן אני שואל אותך ברמה המהותית של קמפיין. אנחנו לא רואים את היועץ המשפטי מתנפל עליו בהרבה תחומים. המינוי של מר אוחנה נועד מה? לזאת אשן, לפזר אשן ככה, כדי שכולנו נחשוב שהכל בסדר? אוחנה היה בחודשים האחרונים המתקרנף הראשי בקואליציה של נתניהו. הלך והגן עליו בכל מקום, לא היה מסוגל לעמוד ולעמוד על עמדתו, לעמוד להגן על הקהילה שלו, לעמוד ולייצג את הדור הצעיר. שני, כבר חשבתם שראש הממשלה ימנה את בצלאל סמוטריץ' לתפקיד הזה, טענתם שזה מה שיקרה, ובסופו של דבר לא, ראש הממשלה אמר, לא, אני לא אמנה אותו, אני אמנה שר מהליכוד, גאה. בכל זאת יש פה איזושהי סיבה. ליברל, על פי הגדרתו. צריך להזכיר שהם יושבים באותה קואליציה, ובאמת מעניין אם שר המשפטים החדש אוחנה מסכים עם ההתבטאויות של סמוטריץ', שרק השבוע אמר שהוא רוצה שאנחנו נחזור לימי המלך דוד, ושתהיה פה מדינת הלכה. מעניין אם זה עולה בקנה אחד עם העקרונות. ראש הממשלה אמר לא תהיה פה מדינת הלכה, והנה זה עוד מינוי שמדגיש את זה. ראש הממשלה הכניס את הקיצוניים שבקיצוניים לכנסת, מטרה אחת, לשמור על עצמו מחוץ לכלא. הוא הכניס אנשים שרוצים להשתלט על מערכת החינוך ולהפוך אותה למערכת חינוך דתית, משיחית, שמקדמת את הפוליטיקה של סמוטריץ'. הוא הכניס אנשים שיוצאים נגד להטאבים. הוא הכניס אנשים שיוצאים נגד נשים ורוצים להוציא אותנו, אנשים מהצבא. הוא מטפח אותם, את הכהניסטים ואת הגזענים. ללכת אחר כך ולהגיד, רגע, בעצם אני עכשיו בזמן קמפיין. אולי הוא מתקן. בזמן קמפיין, אני נהיה ליברל, ואז ברגע שהקמפיין מסתיים, אני מכניס את סמוטריץ' ואת פרץ למשרד החינוך, ואת איתמר בן גביר למנות שופטים, זה לא בדיוק עובד. ונראה לי שהציבור הבין, אחרי מה שקרה פה עכשיו, כמה שקרים אנחנו שומעים בקמפיינים האלה מנתניהו, וכמה המציאות אחר כך אחרת. טוב, זה חלק מהתפקיד שלכם, גם אנשי מפלגת העבודה בעצם, להגיד לציבור ולהזכיר לציבור את מה שקורה בקמפיינים, אבל בואי נדבר רגע על מפלגת העבודה אפרופו. על פי כל התחזיות, יכול מאוד להיות שיש לכם הזדמנות שנייה להתאושש, אבל מי יוביל את המפלגה הזאת? האם את מתמודדת? במידה ויהיו פריימריז במפלגה, אז אני ארצה להתמודד. כרגע המפלגה נמצאת, ממש עכשיו אני בדרך עוד מעט לישיבה בתוך המפלגה, כחלק מקרב קשה שמתרחש שם בשבוע האחרון. אבל איך תעשו פריימריז בשלושה חודשים, עם מפלגה שנמצאת על שישה מנדטים, אין לכם גם תקציב ולא כסף ולא זמן ולא כלום, את רוצה לפתוח את זה? מפלגת העבודה צריכה עכשיו להכריע. האם היא רוצה לקום מהשפל שהיא הגיעה אליו, ולהמציא את עצמה מחדש. האם היא רוצה להוביל את המחנה הדמוקרטי? כדי לעשות את הדבר הזה, יש דבר אחד שהמפלגה חייבת לעשות. להיפתח, להזמין את הציבור להיכנס, להזמין אנשים להתפקד, לבחור הנהגה חדשה. נניח מישהו כמו אמיר פרץ, שרוצה שהבחירות האלה יהיו בוועידה, ולא בפריימריז פתוחים, הוא לא יכול לעשות את השינוי שאת מדברת עליו? אמיר פרץ הוא איש ראוי מאוד ומנהיג אמיתי, והוא צריך, אם הוא רוצה להתמודד, להיבחר בפריימריז. וככה גם יאיר גולן, שאני מקווה שיבוא, ואהוד ברק, שאני אשמח שיבוא, ועוד הרבה אנשים טובים שצריכים להצטרף ולחזק את המפלגה. אבל כל הקונסטלציה שנוצרה מהיום לבחירות, חוץ מכם, אם אני לא טועה, אף אחד לא מדבר על פריימריז. רוב המפלגות עושות קופי פייסט למצב, וזה בסדר שאתם דמוקרטים והכל בסדר, אבל עשיתם לפני 4 חודשים פריימריז. אז עוד פעם? קודם כל, אנחנו מדברים על פריימריז להנהגת המפלגה, לרשות. כן. Okay. אנחנו גאים בזה שאנחנו מפלגה דמוקרטית. תראה, אנשים, ובעיקר הדור הצעיר, הדור שלנו במדינה, מרגיש שהפוליטיקה כבר לא מייצגת אותו, שהפוליטיקאים כבר לא עובדים בשבילו. הדרך לשנות את המציאות הזאת היא באמצעות, אנחנו חייבים לתת כוח לאנשים, לתת כוח לאזרחים לקרוא. בחירות בוועידה זה מושפט בעינייך? אם מפלגת העבודה מחליטה עכשיו להחליט את ההכרעה הזאת, לאן דרכה, בתוך המוסדות הפנימיים של המפלגה, שרוב הציבור שמקשיב לנו עכשיו, אין לו שמץ של מושג מה הם בכלל, בתוך, מאחורי דלתות סגורות, מפלגת העבודה סיימה את תפקידה. אם היא רוצה לראות חיים, ואם אנחנו נרצה להרים אותה מחדש כדי להנהיג את המחנה הדמוקרטי, היא חייבת להיפתח לציבור. שיש מישהו ששם לך רגליים לצורך העניין, לך למועמדים צעירים יותר?
אני מרגישה שבאופן כללי יש מי שחושבים שהסתגרות, שמפחדים, מפחדים מכוחות חדשים, מפחדים מזה שאנשים צעירים ייכנסו לפוליטיקה, מפחדים מזה שכללי המשחק הישנים של הפוליטיקה יישברו ונוכל לעשות פה משהו חדש. הם מפחדים מעשרות אלפי מתפקדים חדשים שיבואו פנימה ויתחילו להשפיע על דרכה של המפלגה הזאת ויהפכו אותה לטובה יותר ולמפלגה שיכולה להתחבר גם לעתיד. אבל מי יתפקד למפלגה עם 6 מנדטים? אבל אני חייבת להגיד לכם, מי שמפחד מהדברים האלה לא יכול להוביל בפוליטיקה. ולא יכול להניע. אולי הוא מפחד מההשפלה. לא, אולי בין אנשים מפחדים, תפתחו את כל הזה, יבואו 30 איש. אין מקום, במנהיגות אמיתית אין מקום לפחד. אבל 6 מנדטים, אתה מדברת על עשרות אלפי מתפקדים, אנחנו מדברים על 6 מנדטים בסך הכל, אולי פריימריז פתוחים זה קצת מוקצן לסיטואציה הזאת. מה שאת אומרת מייצג מפלגה שחושבת שהיא סיימה. אם המנגנון המפלגתי חושב שזה הסוף, ולשם הוא ילך, אנחנו נמצאים בסוף הדרך של המפלגה הזאת. אני מאמינה שלמפלגה הזאת יש תפקיד חשוב מאוד בהיסטוריה של מדינת ישראל. לא רק אחורה, אנחנו צריכים לעשות היסטוריה. וכדי לחזור להיות המפלגה המפוארת שהיינו פעם, כדי לבנות אותה, להיות מפלגה שיכולה להוביל בעתיד, צריך עכשיו לעשות תהליך של שיקום, וזה אומר להיפתח. מי שסוגר את הדלת, אומר שנגמר, שזה הסוף. אז את חושבת... אם עכשיו נפתח את הדלת ונגיד, דמיינו את הסיטואציה הזאת, דמיינו עכשיו. לא, שאנשים באים ומתפגדים, ויש דמוקרטיה, וכולם חוגגים, והכל נכון, ותוך 24 שעות זה מתפוגג תחת איזה מתקפת פייקים של קמפיין אחר. לא, תשמע, הציניות הזאת... אני לא ציני, פשוט עברתי, עברנו פה 3 חודשים של קמפיין מכוער ומתונף. נכון, וזה מאוד מאוד קשה. באפריל. 2.5. זה מאוד מאוד קשה, אבל הדרך לשנות בפוליטיקה היא לשבור את הציניות הזאת. נכון. ולעשות משהו אחר. אמיר פרץ הוא ציני בעינייך? ואני רק אומר לך. הוא חושב שסיים, שמפלגת העבודה גם לא תסוס? לא, יש לנו פה ויכוח, ומאוד מאוד צר לי על העמדה שלו. אני חושבת שהוא מנהיג ראוי וכדאי שהוא יתמודד בפריימריז, ואני חושבת שאין מה לפחד מזה. אני אגיד לך יותר מזה. בשנים האחרונות הסתובבתי, הייתי בכל עיר במדינת ישראל, דיברתי עם אנשים, פגשתי אלפי אנשים, וגייסתי אותם לשורות המפלגה. האנשים האלה הם עכשיו לוקחים מהם את הכוח, ואומרים להם, אתם לא תבחרו את היו"ר הבא. אתם לא תשפיעו על המשך הדרך. נעזבו. מה יש להם לעשות בפוליטיקה? כמובן. אגב, למה התנגדת לכניסה לממשלה? הייתה אופציה שלכם להיות, למנוע את הבחירות האלה, ואולי אפילו לבלום את הסמוטריצ'יזם המשפטי שאת מדברת עליו? אנחנו נבלום את הסמוטריצ'יזם, ונבלום גם את נתניהו, את החשוד בשוחד, באמצעות בחירות. ולא באמצעות שיתוף פעולה עם חיסול הדמוקרטיה, שזה המקומות שנתניהו רוצה להוביל אותנו אליהם. תראו, יש פה, קיבלנו פה הזדמנות שנייה, הזדמנות אמיתית. אסור לפשל כאן. צריך לעשות דברים אחרת. אני חושבת שאם יש איזושהי הבנה שהמערכת הפוליטית צריכה, במחנה שלנו צריכה להבין, זה שיש עכשיו הזדמנות לעשות דברים בצורה שונה לחלוטין. לא לחזור אחורה למנגנונים הישנים, לעסקנות ולקומבינות שתמיד הכשילו את המחנה שלנו, אלא להסתכל על המצב הקיים, לקום ממלחמת ההתשה הזאת ולהגיד, זה או שעכשיו נציל את הדמוקרטיה, או שהכל הולך. אז צריך לעשות את כל מה שנדרש, ובשביל זה אוקיי. חייבים להיפתח לציבור מחדש. חברת הכנסת סתיו שפיר, נעקוב מקרוב אחרי הדרמה במפלגת העבודה. תודה רבה לך. ונגיד חג אהבה שמח, ונזמין את כולם לצעוד היום בירושלים, אירוע חשוב מאוד. אמן.